קודם כל, שלום לכולם ונעים מאוד. למי שטרם הספיק להכיר אותי, אני אמיר אופר, מנהל את ענף המזון והמשקות באיגוד לשכות המסחר. כרגע התחברו למעלה מ-200 יבואני מזון, יצרנים, סוכני מכס וחברות ייעוץ ורגולציה שנמצאים איתנו כאן בזום. לפני שנתחיל במפגש ההדרכה, אני רוצה קודם כל בראש ובראשונה להודות למשרד הבריאות, לשירות המזון הארצי ולעומדת בראשה גברת פנינה אורן על ההירתמות ועל ההיענות החיובית בקיום המפגש החשוב הזה. בדומה למפגשים משותפים שקיימנו בעבר עוד בשלב ההיערכות לרפורמה במזון, לפני שנכנסה לתוקף בחודש ינואר השנה. אין חולק כי למפגשים כאלה ישנה חשיבות רבה לכלל העוסקים. מדובר במפגשים מקצועיים מאוד, ונשמח כמובן להמשיך את המסורת ולקיים אותם לעתים תכופות יותר. ענף המזון שבאיגוד לשכות המסחר פועל במשך שנים רבות לשיפור הרגולציה. מי שלא על מיוט, אם אפשר לשים על מיוט, תודה. ענף המזון שבאיגוד לשכות המסחר פועל במשך שנים רבות לשיפור הרגולציה וצמצום הבירוקרטיה בממשק שבין העסקים לבין הרגולטורים, אם זה למשל מול משרד הבריאות, מכס ונמלי הים, וזאת על מנת להקל את הסרבול ואת העיכובים, לצמצם את ההוצאות לעסק, כדי שיאפשרו לו אף להוזיל את המחירים לצרכן, כל זאת תוך שמירה על בריאות הציבור. מסלול יבואן נאות הוא מסלול מהפכני שיאפשר לעוסק במזון גישה נוחה יותר בשחרור סחורה, בצמצום הרגולציה, צמצום בירוקרטיה והפניית משאבים של עסק, יותר עבור פיתוח העסק ופחות התעסקות בבירוקרטיה. אני מסתייג ואומר כי בשלב הזה מספר סוגי מזונות עדיין הוחרגו מהמסלול של יבואן נאות, כמו למשל תוספי תזונה, מזון לתינוקות ומזונות מן החי, אבל כולי תקווה שבעתיד הלא רחוק, משרד הבריאות יבטל את ההחרגות ויכניס למסלול האירופאי גם את המזונות שהוחרגו. בכל אופן, אנחנו בהחלט מבקשים מכל העסקים לעבור למסלול של יבואן נאות, זה לטובתכם, נועד בשבילכם, ואני מאחל לכם בהצלחה. המפגש היום יעסוק במספר נושאים. קודם כל, הסבר של שירות המזון הארצי על החשיבות והתועלות בהרשמה של יבואנים כיבואנים נאותים. בנוסף, יינתן הסבר בדבר שינויים רגולטוריים שאושרו לאחרונה בוועדת הבריאות של הכנסת, המשליכים על המסמכים הנדרשים במסלול האירופאי. זה גם המקום לציין לשבח את שיתוף הפעולה שיש לנו עם משרד הבריאות והאוזן הקשרת שלהם עוד בטרם הדיונים בכנסת ובמהלכם. ישנן מספר נקודות והערות קריטיות שאלינו לקראת הדיונים בכנסת שהן תוקנו בחקיקה בהתאם לבקשתנו. אני מניח שחלקן ידונו היום. נושא נוסף שמשרד הבריאות ידבר עליו היום זה התייחסות שלהם לטעויות חוזרות ונשנות של יבואנים במסלול האירופאי ואיך להתנהל כדי למזער סיכון. מבחינת נוכחים, נמצאים איתנו כאן היום מנהלת שירות המזון הארצי, הגברת פנינה אורן והצוות המקצועי שלה, ביניהם הגברת מרטין סינר, מנהלת מחלקת היבוא בפועל, עורך דין, אני רואה כאן את מרינה אוסטפלד ושרון גוטמן גם איתנו, עדיין לא רואה, בכל מקרה מיועצות משפטיות בשירות המזון הארצי, נמצאת איתנו בנוסף גם דקלה לייפר טוויסטר, מנהלת תחום יבואן נאות בשירות המזון הארצי, הגברת מירה ראובן והגברת ספי אולסטיין, שהן יועצות מקצועיות בשירות המזון הארצי, ומר אבי שרפי, מנהל אגף מערכות מידע ומחשוב במשרד הבריאות. מלשכת המסחר, בנוסף אליי, מכבד אותנו בנוכחותו, גם יו"ר ענף המזון וחבר נשיאות בלשכת המסחר, מר ראובן שליסל, שתכף הוא יפתח את המפגש ויברך. בנוסף, נמצאים איתנו גם רז אילמן, סמנכ"ל יבוא מכס ותקינה, שמלווה במשך שנים את הפעילות של ענף המזון. בנוסף, ריב אגור אריה שרון וענת אברבוך מחברת היבטים, יועצות מקצועיות של ענף המזון, ואיתן גרנות, טכנולוג מזון שמלווה גם כן את הפעילות המקצועית של הענף. מהתאחדות התעשיינים נמצא איתנו כאן גם אביב חצבני, מנהלת איגוד המזון. לפני שנתחיל במפגש, חברים, אני רק אגיד שיש זמן למענה על שאלות לקראת תום ההדרכה, ואשמח אם במהלך הוובינר תוכלו לרשום את השאלות באמצעות הצ'אט, ונציגי משרד הבריאות ישיבו עליהן, אני מקווה שנספיק, יש פשוט הרבה כמות לא מבוטלת של משתתפים, במקסימום אנחנו, כמו שעשינו במקרים הקודמים, אני מעביר באופן מרוכז, בתום ההדרכה את כלל השאלות לשירות המזון הארצי באופן מרוכז, והם ייתנו מענה שגם יעלה לאתר האינטרנט, וזה מעולה, זה מצוין. זה המקום להעביר, כי מפגש זה הוא לא המקום להציב ולדבר על בעיות פרטניות של עוסקים במזון, אשמח שגם השאלות שתשאלנה על אתכם תהיינה רוחביות ולא פרטניות. כמו כן, למי שדואג, המפגש מוקלט, וקישור לצפייה בהקלטה יפורסם וישלח בהמשך לכלל הנרשמים והמשתתפים במפגש, ומנוסף נעלה אותו לאתר האינטרנט של לשכת המסחר, ואשמח שהוא גם יופיע באתר האינטרנט של שירות המזון.
במקביל אני רושם את פרטי ההתקשרות שלי בצ'אט, תרגישו בנוח לפנות אליי בהמשך בכל דבר ועניין, אם משהו לא ברור ואם נדרשות הבהרות נוספות, ובכלל זה תוכלו לפנות אליי אם אתם מעוניינים להצטרף ללשכת המסחר ולקחת חלק בפעילות המבורכת של ענף המזון, אנחנו כאן עבורכם. מכאן אני מציע שנתחיל במפגש, שיהיה בהצלחה לכולנו. אני מזמין ברשותכם את מר ראובן שליסל לפתוח את המפגש ולברך, לאחר מכן נעביר את רשות הדיבור לפנינה אורן, מנהלת שירות המזון הארצי, בהצלחה. ראובן, תודה. שלום לכולם. אמיר, תודה רבה על המילים, על ההסברים. לא נשאר הרבה מה לדבר, ואני לא מר ראובן שליסל, אני מתוק, כך שהצורת דיבור היא אחרת. אני משמש למעלה מעשור כיור ענף המזון במשקאות באיגוד לשכות המסחר. ענף שכולל בתוכו מאות יבואנים, יצרנים ועוסקים אחרים במזון. פעילות הענף היא מרובה בעשייה, ואנו מתנהלים מול כלל הגורמים בממשלה, בכנסת, וביניהם כמובן עם משרד הבריאות. במשך שנים ארוכות רצינו ושאיפתנו הייתה להידמות לאירופה, מאחר ואין כל סיבה שמדינת ישראל הקטנה, שכבר איננה כל כך קטנה, תהיה שונה ממדינות מפותחות אחרות. קחו בחשבון שההכנסה לנפש במדינת ישראל היא יותר גבוהה מה שבהרבה מאוד מדינות מאירופה המערבית. כעת אנחנו מתחילים ליהנות מהפירות. הרפורמה במזון שהחלה בחודש ינואר השנה היא רפורמה מהפכנית. תוך שיתוף פעולה ואוזן קשבת של שירות המזון הארצי ועומדת בראשה פנינה אורן, שמגיע לה באמת הרבה תשבחות, קידמנו בכנסת רפורמה המבוססת על אימוץ רגולציה אחידה ומתקדמת במטרה להסיר חסמים ביבוא מזון רגיש לישראל. המהלך מאפשר בין היתר ליבואן שעומד בסטנדרט יבואן נאות לעבור תהליך שחרור מהיר מאוד מהנמל, ואין בכך כדי למנוע ולפגוע בבריאות הציבור. כידוע, כיושב ראש ענף המזון, ובפרט כבעלים של חברת מזון, אני רואה חשיבות רבה שככל שיותר עוסקים במזון, יירשמו כיבואנים נאותים. היתרון המרכזי במסלול הזה הוא, שהיבואן לא נדרש לאישורים בהליכי היבוא, אלא כל התהליך מבוסס על הצהרות ובקרה עצמאית של היבואן על המוצרים שהוא מייבא. והפיקוח כמובן על ידי מפקחי שירות המזון, יהיה פיקוח מדגמי בתחנות ההסגר ואו במחסני היבואן הנאות. אני שמח מאוד שמשרד הבריאות משקיע משאבים רבים עבור ביצוע הדרכות ולמידה, זה ניכר מאוד בשטח וזה לא הפעם הראשונה. זה גם נושא שמאוד בוער ומעניין את העוסקים במזון. אתם פה כ-500 משתתפים, ככה לפחות שמעתי מהרשמה. כרגע 242, אבל זה עולה. כן, אבל נרשמו יותר. נכון, זה עולה בגדל. אשמח מאוד להזמין את כולכם להצטרף ולקחת חלק בפעילות המבורכת של ענף המזון. מאחל לכולנו המשך שנה עסקית טובה ומוצלחת וויבינר מוצלח. תודה רבה. ראובן, תודה רבה על המילים. פנינה, בבקשה, רשות הדיבור אצלכם. בוקר טוב לכולם. אני פנינה אורן, תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה על ההזדמנות ועל המילים החמות. וקדימה נתחיל לעבוד. אז באמת אנחנו, גם אנחנו שמחים להציג אחרי עבודה מאוד מאומצת של כולנו את הממצאים לאן הגענו אחרי חצי שנה של יישום, ובעצם גם להציג את גם מה נעשה בזמן הקצר הזה של החצי שנה, מה איזה תפוקות או איזה תוצרים קיבלתם אותם מבואנים שבחרו להירשם למסלול, וכן, נציג את הפוטנציאל, וגם כמובן אנחנו
אי אפשר להתעלם מזה שאנחנו גם נתחיל לעשות בפיתוח, אנחנו עדיין בשלב של הדרכה ולמידה, אבל המטרה היא בסופו של דבר העליונית שלנו כמשרד הבריאות, זה שמירה על בריאות הציבור, ואנחנו גם מכריזים בזה היום שאנחנו מתחילים לבצע גם את הפיקוח בדיעבד על כל המסלול, מה שעד היום עשינו באמצעים רכים, אנחנו כרגע נתחיל לבצע פיקוח בשטח, וגם בשלב הזה אנחנו עוד באים בהדרכה ובסיוע על מנת באמת, על מנת לתגבר את המסלול. אז בואו נתחיל ממעט נתונים. אז אנחנו שמחים בעצם לבשר שמתחילת השנה יש 8,000 מוצרים רגישים ששוחררו במסלול האירופי. אנחנו יכולים לבוא לומר שמבחינת היבואן הנאות זה כמחצית או משליש מהמוצרים המשלוחים הרגישים שהגיעו למדינת ישראל בחמישה חודשים האחרונים שוחררו במסלול האירופי. מבחינת יבואנים נאותים, אנחנו עומדים כעת על 245 יבואנים שנרשמו כיבואנים נאותים, שזה מספר מאוד יפה. אני מזכירה לכולכם שהתחלנו את השנה עם 100 יבואנים נאותים, ואנחנו גדלנו, ובעצם, ול-241 היבואנים, אנחנו גם בדקנו בדיעבד את תוכנית בקרת האיכות ובטיחות, ובעצם הבדיקה שלנו עד עכשיו הייתה בדיקה מנהלתית, ואנחנו נספר לכם על זה בהרחבה בהמשך. ישנם גם בבדיקה שלנו, אנחנו גם כמובן שרואים שיש מקרים של יבואנים שהגישו, והרשמה אני מזכירה לכם היא אוטומטית, אבל בדקנו מתוך ה-245 מקרים, יש 7 יבואנים שבדקנו את המערכת בטיחות שהגישו, וראינו שיש חריגות או שאין התייחסות לכלל הסעיפים, היישום לא עמד בהתחייבות הנדרשת לפי החוק, וגם על זה הם קיבלו אישורי דחייה ופעילות לתקנת כתנאי להמשך במסלול. אז בעצם אנחנו, התפיסה הייתה שדובר עליה, אנחנו רוצים להיות אירופה, אבל אירופה זה בעצם על כל אורך הדרך. אירופה זה לא רק שהמוצר משווק באירופה, זה תנאי מרכזי לכניסת, אבל גם המשמעות היא, כדי שהמוצר ייכנס למסלול האירופי, הוא גם צריך מחויבות של העוסק במזון. ופה התפיסה שאנחנו מנסים להוביל יחד איתכם העוסקים, להבין שהאחריות על בטיחות המזון היא בעצם אחריות משותפת, גם לרגולטור וגם לעוסק במזון, ולא די לבוא ולהביא את כל הניירות שהמוצר עומד על הנייר, אלא זה אחריות שלכם לוודא שמתחילת הדרך ועד סוף חיי המדף שלו המוצר הוא בטוח. ולכן אנחנו כאן. אז אנחנו גם, אני חייבת לבוא ולומר שגם הנתונים שאני מציגה, והצגתי לכם את זה גם בעבר, אבל אני חוברת ומציגה את זה שוב ושוב, והפוטנציאל של היבואנים הנאותים עוד, הוא עומד על חצי פלוס מינוס, וזה גם הערכת חסר, כי הערכות שלנו יכולות לדבר על מוצרים שמיוצרים באירופה, הם לא לוקחים בחשבון את כל היבואנים שמייבאים מוצרים שהם משווקים באירופה. ולכן עדיין המסלול הגיע לחצי, מבחינת הרישום של היבואנים הגיע לחצי מהמצוי שלו, ויש לנו עוד דרך לעבור. אנחנו כמובן מדברים לגבי הקבוצת יבואנים שמייבאים מוצרים שנכנסים בתחולת הרפורמה. וגם כאן אנחנו אומרים שאנחנו בעצם, גם לפי נתונים של 2022, אנחנו מזהים ש-50% מהמזונות הרגישים שמיובאים למדינת ישראל, הם מתאימים ליבוא במסלול האירופי. ואם אנחנו מסתכלים על זה גם בחתך של מוצרים וגם בחתך של יבואנים, זה יוצא 50%. זאת אומרת שהדרך שלנו עוד ארוכה, ויש עוד דרך כדי שתוכלו לממש, ולכן אנחנו כאן. המסלול רחוק מלהיות ממומש מבחינת הפוטנציאל שלכם כיבואנים. אם אנחנו נעבור רגע לתשומה המיידית שקיבלתם, זה מעבר לכך שחסכתם זמן בקבלת האישורים המוקדמים, אם אפשר לעבור שקף בבקשה. אנחנו רואים שהתחלנו את המסלול בתחילת השנה, היינו ב-SLA של 14 ימים.
והיום אנחנו ירדנו ל6.5 ימים, זאת אומרת שכאן, אז כמובן שמי שנכנס למסלול של היבואן הנאות, אז זה רווח לעצמו, כי לא, יש לו 0 ימי המתנה. אבל תראו מה זה עושה לגבי שאר המוצרים שהם לא, המזונות הרגישים שהם לא במסלול. ככל שאתם תהיו יותר יבואנים נאותים, שתשתמשו במסלול האירופי, אז גם אם יש לכם מזונות שמוחרגים, או גם אם אתם יבואנים שלא עומדים במסלול, ההשפעה היא ניכרת בצורה רוחבית על כלל היבואנים. ולכן אנחנו כאן. מעבר לכך שזה משפיע עליכם באופן ישיר על ימי המתנה, שימי המתנה זה כסף, זה פחות מגע עם הרגולטור, גם מבחינתנו זה בא ואומר, אנחנו בעצם באים ואומרים שהניסיון הראה לנו, שזה לאו דווקא בהכרח שיש קשר, שאם רגולטור מאשר את האישור מוקדם, לבין אם היבואן עושה את זה ברמת הצירית, יש הבדל מבחינת בטיחות המזון. כל מה שאנחנו פה אומרים, האחריות היא גם ככה חלה עליכם, בין כך ובין כך. פה אתם מממשים אותה בלי שרגולטור צריך לבוא ולתת לכם את האישור, שזה אוקיי, כי זה בעצם אחריות שלכם. אם אני גם באה ומראה לכם, תסתכלו את העיכובים שבה, אנחנו אומרים שברבעון הראשון של שנת 23, אנחנו רואים שאנחנו בסך הכל עומדים מתוך כלל היבוא למדינת ישראל, היו 5,000, כ-5,000 משלוחים, ובממוצע ברבעון הראשון של 2022 לרבעון הראשון של 2023, ואנחנו רואים שרבע מתוכו שוחרר במסלול של היבואן הנאות. ואם אנחנו מסתכלים את הנתוני האמת להיום, אנחנו רואים שהמוצרים הרגישים במסלול האירופי, מתוך 4,500 או מתוך 5,000 תיקים, 2,152 מתוכם בחמישה חודשים האחרונים השתחררו במסלול של היבואן הנאות. ועכשיו אני יבוא ויאמר החוסר מיצוי של הפוטנציאל של המסלול הוא גם בשני היבטים. זה לא רק שיש עוד יבואנים שיכולים להיות יבואנים נאותים ועדיין לא נרשמו למסלול הזה. יש עוד הרבה יבואנים שכן נרשמו לנו יבואנים נאותים, ואנחנו עדיין רואים שהם ממשיכים מכל מיני סיבות כאלה או אחרות להשתמש באישורים של המזונות הרגישים. ופה זאת נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך להעביר. אתה לא יכול לשחרר מוצרים במסלול האירופי אם אין לך את האישור הצרה. ולכן אם לא, גם אם הפכת להיות יבואן נאות, ואת המוצר המסוים אתה עדיין לא הוצאת לו אישור הצרה, ואתה לא תוכל להשתמש באישור הרגיש לשחרר את המוצרים. ופה אם אתם רק תשימו לב כדוגמאות, אם אני אקח את הנושא של מוצרי חלב ומקביליהם שעברו פסטור, אז היום היחס בין האישורים המוקדמים לאישורי הצרה לאותה קטגוריית מוצרים, זה כאילו, זה 10%. זאת אומרת שיש עוד 90% מסך המוצרים האלה שיכולים לעבור למסלול, וכדוגמה נוספת, העבודות פה הן ברורות בשביל להראות הכחול זה האישורים הרגישים, והירוק זה הצהרות במסלול האירופי שיש עוד דרך לעשות, וכמובן, ככל שאתם תשתמשו יותר במסלול הזה, אז החיסכון הבירוקרטי או עלות הנטל הבירוקרטית לכם היא תקטן בצורה משמעותית. אנחנו כן נבוא ונגיד שיש שיפור, אנחנו רואים שזה הולך ועולה, הנתונים שהצגתי בשקף הקודם זה היה נכון לפברואר, פה אנחנו רואים שיש עלייה שזה פברואר 23, ואת השקף הבא אתם תראו שנכון לחודש הזה, אז זאת אומרת שיש שיפור, ישנו שיפור, אבל יש עוד דרך לעשות. הנה זה גם, אנחנו רואים שאם בפברואר עמדנו על 10%, אז היום אנחנו כמעט על פלוס מינוס כמעט 50%. זה
זהו, מבחינתנו מה שחשוב, חשוב לבוא ולהגיד, חברים, אנחנו כאן השקענו כתפיס, א' כתפיסה, באמת זה לא רק עניין של לבוא ולראות את טובת היבואן, יש כאן עניין עקרוני, ואנחנו רוצים להידמות לפיקוח שנעשה במדינות מפותחות ובראשן באיחוד האירופי. האחריות על של עוסק במזון, של הפוד ביזנס אופרטור, על הייצור או על היבוא או על כל שרשרת ההספקה של המזון היא עליו. רגולטור הוא בא בנקודות מסוימות, מצלם מצב, ולא יכול לקחת את, והאחריות היא משותפת, היא לא רק בצד של הרגולטור. ולכן אנחנו בבוא היום, אנחנו עושים וובינרים ונעשה עוד הדרכות ככל שידרש על מנת להגדיל את זה, אבל בבוא היום, ושיהיו מוצרים שלעולם בעד או בשלב הקרוב, הם לא נמצאים בתוכנית העבודה שלנו של השנה הנוכחית או של שנה הבאה לעבור למסלול האירופי, המשמעות תהיה לגביהם, שיבואנים שהם מתאימים למסלול וימשיכו לייבא במסלולים הקונבנציונליים של ייבוא מזון רגיש, התיעדוף שלהם או ה-SLA לגביהם יהיה אחרת. אנחנו בהחלט נגיע היום שאנחנו נתעדף יבואנים שמייבאים מזונות שלא כלולים במסלול על פני יבואנים שיכולים לייבא מזון שמתאים למסלול, ומסיבה כזאת או אחרת, ממשיכים לעבוד מול הרגולטור. זה לא יכול, זה לא יימשך, ובמיוחד כלפי אותם יבואנים שהמזונות שלהם עדיין לא נכנסו למסלול. ואחרי שאמרנו את כל זה, אני ככל שידרש אנחנו נזמין, ואנחנו כל ההרצאה של היום היא לבוא ולקחת את אותם נקודות שבהם אנחנו רואים קשיים, את בהם אנחנו רואים שיש אי בהירויות, לדייק, לשנות, המהלך שעשינו, ותכף מרטין תספר עליו, על גם כתוצאה מהשיח איתכם, וההבנה גם בינינו שהסעיפים או המסלול היה לא הדוק מספיק לגבי האישורי הצהרה, והייתה אי בהירות לגבי איזה מסמכים צריך לצרף, שמדובר על מזון שמשווק באירופה ומיוצר מחוץ לאירופה, אז דייקנו גם את זה. ואנחנו פה לרשותכם. עכשיו, לפני שאנחנו נעבור בעצם לחלקים שיורדים ומספרים ועוברים מחדש על התנאים ועל המסלול, אנחנו כן נבוא ונגיד שפיקוח בדרכי השיווק זה בעצם פיקוח בדיעבד, זה מבטיח מצד אחד את המימוש, את הביטחון שאתם מממשים את האחריות שעומדת לפתחכם, ומצד שני אנחנו באים בדיעבד, אנחנו לא מפרים, לא לזמן הספקה, ואתם מחויבים בכל רגע נתון לוודא שהמוצר שלכם הוא עומד בדרישות חקיקת המזון. אז אנחנו, חוץ מזה שאנחנו משקיעים תשומות בצד של הפוד ביזנס אופרטור, אנחנו גם משקיעים תשומות גם אצלנו, המפקחים צריכים ללמוד את השיטה, הפיקוח שלנו יתחיל בצורה מדורגת, יתחיל בצורה רכה עד שבוע היום, ואנחנו גם נפעיל את כל הסנקציות והאמצעים המנהליים שעומדים לרשותנו. אז לפני רק אצלי לא שומעים את זה, נעצר נראה לי, צריך להפעיל שוב. בעצם מה שאתם רואים פה זה חלק מלומדה שפיתחנו גם, שמסבירה ומבהירה את אופן הפיקוח, את השלבים של הפיקוח, והמטרה שלנו זה חלק מהיום הזה להנגיש לכם את כל הצ'קליסטים ואת כל האופן שבו אנחנו נלך לפקח, כי באמת המטרה היא שאנחנו לא באים לתפוס אתכם, אנחנו באים באמת רוצים שכמו שאנחנו נבוא ונפקח עליכם, אתם תבדקו את עצמכם ביום יום, ובצורה שקופה אנחנו
בעצם באים ומנגישים לכם את כל הצ'קליסטים, כדי שיעבו עזר לכם איך לבצע את הבקרה היומיומית שאתם מדרשים אליה במסגרת היותכם יבואנים נאותים. תודה, פנינה. אני רוצה להוסיף עוד תועלת אחת שכדאי להדגיש ליבואנים, כי באמת הנושא הזה קרוב כנראה בעלויות. אתם צריכים חלקכם לעדכן את תהליכי העבודה, לשפר את תהליכי הבטחת איכות, ובסוף זה יכול להביא לכם גם תועלת נוספת, אם זה יעזור לכם למזער את הסיכון לבעיות בטיחות עם המזון שלכם. ראינו בשנים האחרונות שורה של מקרים כאלה שהביאו את העוסקים לקשיים לא מבוטלים, ולכן שווה להשקיע בזה את המאמץ כדי למזער את הסיכון גם לציבור וגם לכם. כמובן שאני מצטרף לדברים של רז, אבל עוד משהו טכני, חברים, הבנתי שיש איזושהי בעיה לרשום בצ'אט שאלות, תנסו דרך ה-Q&A, ואז אנחנו רואים את השאלות, בסדר? ככה זה, שזה יגיע אלינו, תודה. טוב, אז תודה פנינה, אנחנו עכשיו נעבור לחלק נוסף של ההדרכה, אנחנו ניכנס קצת לעובי הקורה בכל מה שקשור לחובות היבואן הנאות, על פי החקיקה. אז ברשותכם, אז קודם כל עניין של רישום של יבואן נאות. זה תהליך שכמובן מתבצע כמו כל שאר התהליכים דרך הפורטל, בצורה מסודרת, עם הכוונה לאילו מסמכים צריך לצרף, כאשר שוב, האחריות היא בידי היבואן נאות, צריך לזכור, וכמובן התעודה שאתם תקבלו במייל, זה מתבצע באופן אוטומטי, אין בדיקה ראשונית, אנחנו לא עוצרים את שליחת תעודות, אלא הבדיקה לגבי המסמכים שהועברו, מתבצע אך ורק בדיעבד לאחר תקופה מסוימת בצורה מדגמית בלבד, כאשר עליכם לצרף באמת את כל הנהלים הספציפיים כפי שהם כתובים בחקיקה. היישום כמובן אנחנו נבדוק בשלבים אחרים בתהליך. אז לגבי הסעיפי החוק הרלוונטיים במסלול האירופאי, ואני מדגישה שוב, אנחנו אומרים מסלול האירופאי, אבל אני מדגישה, מדובר אך ורק במדינות באיחוד האירופאי. אז חשוב לציין ולהדגיש. אז כמובן שלפי הסעיפים אנחנו נעבוד לפי הצ'קליסט, כל אחד ימצא לנכון את הדרך שלו כדי לוודא שאכן כל הנהלים וכל המסמכים יועברו דרך המערכת בצורה המקובלת. והיישום של כל סעיף וסעיף כמובן יתבצע על ידי מפקחים או בשלב בביקורות במחסן או בשלב כזה או אחר על ידי אנשי המטה או בתחנות ההסגר. ועכשיו אנחנו מגיעים בעצם לגבי ההצהרות, כפי שפנינה גם ציינה, בשיתוף פעולה נעשו גם תיקונים, יש תיקונים חדשים יותר, כאשר בעצם אנחנו באים להבהיר דברים ולהבהיר את הדברים שאולי היו פחות מובנים, כאשר אנחנו מדברים על הגשת הצהרות, שוב מאוד מזכיר את ההצהרות של מזון רגיל, הכללים הם אותם כללים, כאשר המסמכים שנדרשים עבור המסלול האירופאי הם מעט שונים, ובחקיקה בעצם אנחנו רואים מה חייבים לרשום. חשוב לי להדגיש גם שבאותה מידה כמו במזון רגיל לא ניתן לשנות חוץ מסעיף 4 את משקל ואריזת המזון, הם בעצם המשתנים היחידים שניתן לשנות לאורך זמן, שאר הפרטים לא ניתן לשנות אותם, במידה ויש תיקונים או עדכונים, יהיה צורך להנפיק אישור הצהרה חדש במסלול האירופאי. עכשיו לגבי העדכון, שוב, עדיין לא התפרסם, אנחנו מקווים שיתפרסם בהקדם בימים הקרובים,
ובעצם פה אנחנו נכנסים לפירוט של המסמכים הנדרשים בעת הנפקת אישור הצהרה. כמובן כאשר יבואן נכנס יש לו סעיפים לפי סעיף כזה או אחר מה הוא אמור לצרף. אנחנו מבקשים לצרף מסמכים קריאים בקובץ PDF. כמובן כל הכללים שאנחנו עובדים לפיהם בהתבסס על נועל יבוא, מסמכים מהתאריך מעודכן, חתומים, חתימה, אם זה מסמכים של יצרנים אז שיהיה שם, בעל התפקיד וכו' וכו', כל הכללים האלה הם עדיין בתוקף. מסמכים ממדינות לא דוברות אנגלית, אז כמובן אנחנו נצטרך תרגום נוטריוני, אבל יהיו דוגמאות בהמשך, אני לא אכנס לזה כרגע. אז כמובן היבואן כחלק מההגשה מתחייב על כל הפעולות הנדרשות כפי שהראינו והנהלים שהוא חייב לעמוד בהם. כאשר בעצם אנחנו מחלקים את המזון שיוצר במדינה באיחוד האירופאי לבין מזון שמשווק במדינה באיחוד האירופאי, והוא יכול להיות גם מיוצר במדינות אחרות כמו סין, ארצות הברית וכולי. כמובן שנדרשים מסמכים נוספים עבור מזון שאינו מיוצר באיחוד האירופאי. רק אולי כדי לא לבלבל מרטין, נסביר שזה כרגע לא בתוקף, זה אמור להיכנס לתוקף. נכון, אני אמרתי בהתחלה, כמובן כתוב כאן 2023, אמרתי בהתחלה, לא לצערי, אבל שוב, אנחנו מאוד מאוד מקווים שהוא ייכנס לתוקף כמה שיותר, מהר. לא, גם כשהוא יפורסם, זה ייכנס לתוקף להבנתי רק בראשון לתשיעי. בראשון לתשיעי, כמובן. עדיין, עדיין החוק הקודם. נכון, אבל אנחנו נמשיך, חלק מהמטרה הוא להדריך כדי להגיע למצב שבראשון לתשיעי כבר כולם יעמדו בדיוק בכל הדרישות, יהיה כמובן תקופה של לימוד, ואנחנו גם נדבר על זה בהמשך, במידה ויהיו ליקויים תוך כדי התהליך הבדיקה, אז היא נתן אפשרות להסביר, להתייחס, להעביר השלמות חומר, כמובן, במידה ומדובר על ליקויים שניתן להשלים חומר, אם יש ליקויים מהותיים שלא צורפו מסמכים בכלל, אז כמובן ההתנהלות מול אותו יבואן יהיה בהתאם. אז תשימו לב באמת שיש הדגשה על המסמכים הרלוונטיים, כמובן בסעיף 4 כתוב אחד מאלה לפי העניין, כלומר כל סעיף בנפרד, כמו שציינתי, לפי מזון שמיוצר במדינה באיחוד האירופאי, אפשר אחד מהמסמכים האלה, כאשר בסעיף 4 חשוב לציין שמדובר בהצהרת יצרן על עמידת המזון בדרישות ההסדרה של האיחוד האירופאי, בנוסף לשאר המסמכים שצונו בסעיף 1, 2 ו-3, המסמך 4 אינו מחליף את שאר המסמכים שנמצאים למעלה. סעיף הנוסף שמדבר בעצם סעיף ב' מדבר על מזון שאינו מיוצר באיחוד האירופאי, אך משווק באחד ממדינות האיחוד האירופאי, וכאן בעצם עשינו תיקון, וניתן לראות שאנחנו בעצם מאפשרים גם אישור סחר חופשי, מהאיחוד האירופאי, אנחנו מאפשרים אישור של כל גורם מוסמך במדינה באיחוד האירופאי, כמו המכס, או בהנחה ויש משלוח של מוצר שעבר ביקורת גבולות, תעודה וטרינרית מגורם מוסמך על שיווק באיחוד האירופאי, כל מסמך מהסוג הזה שיהיה חתום כמובן בחתימה ועומד בדרישות קבלת מסמכים אנחנו נוכל לקבל, וכמובן שייתכן מאוד ואנחנו גם נאשר מסמכים נוספים ככל שידרש, ואנחנו נוכל לראות דברים ספציפיים שבעתיד ייתכן מאוד וגם נוכל לקבל. אם אני יכול רגע להתערב מרטין, קודם כל, זה באמת תיקון שנעשה ככה ממש בלחץ של זמן, ולכן מבחינתנו הוא לא מיטבי, זה התקדמות משמעותית, ובאמת סעיף 2 שהוסף נותן פה פתח לכמה וכמה סוגי אישורים. שימו לב שמדברים גם על זה שהאישור מעיד שהמזון
מיועד לשיווק באירופה, וגם שמותר לשיווק באירופה. כל אחד מהדברים האלה יכול להיות מתאים. מה שאנחנו מבקשים ממכם, באמת תבדקו עם הספקים שלכם, הבנו כבר, קיבלנו כמה פידבקים שלא בטוח שזה באמת ישים, אז באמת תבדקו עם הספקים שלכם, ואם זה לא ישים, לזה השארנו את סעיף 3, שזה מסמך אחר שקבע השר, ואם תבינו שזה לא ישים, אבל כן יש משהו אחר שיכול לתת ביטחון למשרד הבריאות, ולא מופיע כרגע במה שמותר, אז תגידו לנו וננסה יחד איתם לעשות תיקון בצו. כן, אז אנחנו נתקדם. לגבי הפרטה, שוב, סיימנו את נושא ההצהרה, ועכשיו אנחנו בעצם עוברים לחלק נוסף של השרשרת היבוא, כאשר אנחנו בעצם מגיעים לשלב תעודת השחרור. שלב זה בעצם הוא השלב הקריטי, שעד היום, כמו שפנינה ציינה, היה לוקח זמן, עיכובים. בעצם היום המסלול מאפשר שחרור אוטומטי, קבלת תעודת שחרור למזון במסלול האירופאי, אבל חשוב לציין שבעת הגשת הבקשה יש עדיין צורך לצרף מסמכים. לא ניתן לקבל תעודת שחרור משלוח, כמובן אתם תוכלו לקבל טכנית, אבל במידה ומפקח יבוא ויבדוק אתכם ויבקש לראות תיעוד של מה הגשתם ואיך הוגשה הבקשה לקבלת תעודת רישום יבואן, ייתכן מאוד, ואתם במידה ולא העברתם את המסמכים, ייתכן מאוד ותתבקשו להשלים את החסר, ובמידה ולא, ייתכן מאוד ואתם תצטרכו לשאת בעיצומים ובנושאים ש הם לא יאפשרו המשך היבוא תחת יבוא הנאות. אז כמובן שפרטי המזון מאוד מאוד חשוב, מעבר למסמכי השחרור הרגילים שאתם רגילים כבר למסור, צריך לצרף את מספר אישור קבלת ההצהרה של היבואן עבור המזון הספציפי שבמשלוח. כמובן שאתם צריכים להצהיר על מסמכים שאתם מעבירים, שזה מתאים עבור המזון שבתוך המשלוח. ואנחנו נעבור גם לתוספת השלישית. תשימו לב, בסעיף 5 מדובר בתוספת שלישית ב', בחקיקה אכן היה כתוב, זה יש שני א', אז תשימו לב שאנחנו מדברים בעצם על סעיף 84, וניתן לראות עבור כל מוצר ספציפי כמובן, בהנחה וזה רלוונטי, תשימו לב איזה מסמכים חייבים לצרף בעת הגשת בקשה לקבלת תעודת שחרור למזון במסלול האירופאי. אני מדגישה פה את עניין התיקון לגבי שני הסעיפים האחרונים, תחת סעיף 11, ב' וג', אז שוב זה משהו שיכנס לתוקף, שבעצם אנחנו מאפשרים מסמכים לשחרור שימורים, אנחנו מבטלים את החובה לסימון קוד היצרן, והתעודה שמעידה על תוצאות בדיקה לסטריליות מסחרית, יכולה להוות חלופה לתעודת כושר השתמרות, כפי שהיה כתוב בעבר. רק נגיד שלגבי הסעיף הזה, באמת זה נושא שאתם נאתרתם אליו בחיוב, אנחנו פנינו אליכם והבנו באמת קשיים של יבואנים להשיג מסמכים שדרשתם בתיקון מספר 3, אז באמת בוועדה בכנסת הצגנו את הבעיה, והשינוי הזה הוא שינוי מבורך, כמובן. ומבחינת הכניסה לתוקף, כאן לא צריך לחכות לספטמבר, ברגע שזה יפורסם ברשומות, התיקון הזה ייכנס לתוקף. כן, חשוב לציין שיש סעיפים שונים בחקיקה, עם תוקף שונה, חלק נכנס לתוקף מיד, בעצם פרסום ברשומות, יש גם סעיפים שיכנסו, כמו שרז ציין, שיכנסו בראשון לספטמבר. חשוב לדעת באיזה תוקף לאילו סעיפים, הכל יפורסם, אנחנו מקווים שזה יהיה כמה שיותר מהר, וכמובן, אני מציינת שבמידה ויש שאלות כלליות, וזה אני אומרת לכל היבואנים, לא רק ליבואנים מנועותים, אם יש שאלות כלליות, ניתן תמיד להפנות אותם בפורטל,
הצוות שלנו יעשה מאמצים כדי לענות כמובן לכולם. חשוב לי לציין, אנחנו לא נבדוק מסמכים פרטניים שהוגשו אלינו לפורטל בלי קשר לתיק שחרור כזה או אחר. אין לנו אפשרות כזאת, הבדיקה של המסמכים האלה יעשה בדיעבד בלבד על ידי הגורמים המקצועיים במשרד, אם מדובר במפקחים בתחנות ההסגר, מפקחים שהסתובבו בין מחסני היבואנים, לא נוכל לאשר או לבדוק או להציג מסמכים, דוגמאות של מסמכים שאתם מעוניינים לצרף כחלק מהגשת בקשה לקבלת תעודת שחרור דרך הפורטל. אז בזה תם הסעיף של החקיקה. אני שמחה להעביר את המצגת. אז יש עוד תיקון חקיקה רלוונטי שאנחנו ביקשנו ואתם נאתרתם, נושא של שימורי דגים ובשר, שהוכנס גם מול המסלול האירופאי, וגם אותו מרגע הפרסום ברשומות יהיה אפשר להביא לפי התנאים של המסלול האירופאי. כן, זה נכון. שוב, זה עניין של תוקף. אנחנו גם כן, המערכת תעודכן במידה וזה יפורסם. דקלה, תשמח לתת לכם קצת יותר דוגמאות, להיכנס קצת יותר לדברים המעניינים באמת, לחיי היום יום החדשים שלכם. מרטין, תודה רבה. דקלה, בבקשה. תודה רבה. רואים את המצגת? כן. מעולה. אז למי שלא מכיר אותי, אני דקלה, ואני בעצם אחראית על כל נושא יבואן נאות במטה שירות המזון הארצי, ואני אפתח בזה שאני מאחלת לכולנו הצלחה רבה בתהליך המבורך הזה, חשוב ומבורך. אני אדבר על הפיקוח עצמו, ואני אפתח בכך שאנחנו בעצם בונים תוכנית פיקוח שמבוססת ניהול סיכונים כמובן, והמטרה שלנו היא בסופו של דבר להגיע לכל יבואן לפחות פעם אחת. דגש חשוב, שחשוב שכולם יזכרו, זה כבר נאמר מספר פעמים, אבל אנחנו חוזרים על זה מספר פעמים, כי זה מאוד מאוד חשוב, שהפיקוח כולו נעשה בדיעבד, ובכל אחד משלבי התהליך הוא יכול להיעשות, ותכף אנחנו קצת יותר פורטים אותו. המטרה שלנו... מה? זה לא במשרד שגע? אוקיי, אז רק שנייה, יש פה איזה פעלה טכנית. רגע. עשיתי. עכשיו אני רוצה להציג את זה. עכשיו תעשה. אוקיי. מה נראה? עכשיו רואים? את המצגת רואים, השאלה הזאת, המצגת הנכונה, נכון? כן, רגע, אני עכשיו העברתי שקף. רואים שהעברתי שקף? לא, זה על נועלי פיקוח, אנחנו רואים נועלי פיקוח, סעיף 250. אה, כן, אז זה בסדר. אז זה בסדר, אוקיי. הוא אומר שהוא רואה את נעלי פיקוח 250. אם אני עכשיו העברתי שקף, ראו שהעברתי שקף? לא. עכשיו לא. לא.
בכלל תלמיות, אם את מדברת. רגע, שנייה, רק שנייה, סליחה, רגע. למי שיצטרף עכשיו, מנסים להתגבר על איזה עניין טכני במצגת של משרד הבריאות, אז עמכם הסליחה. אוקיי. עכשיו רואים את המצגת, השקפים עוברים. כן? מעולה. טוב, אז סליחה על התקלה הטכנית. אז התחלנו לדבר על, על נהלי הפיקוח ועל בעצם תהליך הפיקוח שאנחנו נעשה. והתחלתי לומר שאנחנו בעצם נבנה תוכנית שמבוססת על ניהול סיכונים. המטרה שלנו היא להגיע לכל יבואן לפחות פעם אחת. ושוב, הדגש הוא שהתוכנית היא בדיעבד בכל אחד מהשלבים שתכף אנחנו מפרטים אותם. המטרה המרכזית שלנו היא שבעצם כל יבואן ילמד את תהליכי היבוא שלו, ידע אותם היטב, וככה יוכל לעמוד בדרישות החוק, ואנחנו כולנו ניתקל בפחות ופחות הערות ופחות ופחות אי התאמה לדרישות ובתהליך הפיקוח. הלכה למעשה אנחנו בעצם מחלקים את הפיקוח לשלושה מקטעים, אפשר לקרוא לזה, או שלושה חלקים, שיכולים להתקיים במקביל, וללא תלות אחד בשני, על אף שהם מחולקים כביכול לפי שלושה שלבים שונים או שלושה עושי תפקידים שונים. החלק הראשון בעצם במטה, שזו למעצם הבדיקה מנהלתית, אפשר לקרוא לזה, של תוכנית האיכות שהיבואן מגיש, אותה תוכנית שהוא הגיש בשביל להירשם כיבואן נאות, זו התוכנית שנבדקת, ושוב אני מדגישה, היא הרבה פעמים נבדקת, זאת אומרת, לרוב היא נבדקת בדיעבד, אחרי שהיבואן כבר קיבל את התעודת יבואן נאות, והוא כבר מאושר לעבודה כיבואן נאות, בכל שלב אנחנו יכולים לפתוח את התוכנית ולבדוק אותה קצת יותר לעומק, וגם כאן המטרה שלנו כשאנחנו מסתכלים על תוכנית איכות, זה לבדוק את הגישה של היבואן, לראות את ההבנה שלו, את התהליכים, לראות שהוא כלל באופן עקרוני את כל הנהלים, ושהמכלול מתקיים. את היישום עצמם, של קצת יותר לרדת לפרטי פרטים של העניינים, את זה אנחנו עושים בשטח, ועל זה אני אדבר עוד מעט. ולכן, בכל שלב שבו אנחנו נפתח את התוכנית, ואנחנו, אם חלילה נגלה, או מסמכים שלו קשורים לתהליך שלו, או מסמכים כמו למשל, שקרה לנו קצת יותר בתחילת הדרך, אבל אני אתן את זה עדיין כדוגמה, אם למשל, במקום תוכנית איכות, הוגש לנו רק אישור פיקוח, איזשהו אישור איזו, או משהו בסגנון הזה, זה לא עומד בדרישות, וזאת סיבה בעצם לשלוח ליבואן בקשה להגשת מחודשת של התוכנית, וזו גם סיבה לאי עמידה בתוכנית, ולכן בדוגמה כזו שהיא יותר קיצונית או יותר חמורה נקרא לזה, התעודת יבואן נאות יכולה באותו רגע לצאת מתוקף, ורק אחרי שהוא יגיש תוכנית מחודשת ותקינה, הוא יוכל להיות, לקבל תעודה מחדש. השלב של תחנות ההסגר, תכף אני נכנסת קצת יותר לעומק בכל אחד מהשלבים, אז כרגע זה רק בשביל שאתם תבינו על מה מדובר. בתחנות ההסגר בעיקר הבדיקה היא תקינות של מסמכי השחרור, שמגיש היבואן, יש פה לא מעט מסמכים כפי שאתם מכירים את התהליך, וזה מאוד דומה למה שעושים כיום, אבל כאן השונה לעומת התהליכים של היום, זה שוב שזה בדיעבד, זאת אומרת, נפתח תיק שחרור של המוצר יכול להיות כבר שוחרר, כבר שווק, ואם אנחנו מגלים איזושהי אי התאמה לדרישות החוק ולכל המסמכים שצריכים להיות, ושוב שתכף אנחנו ניכנס לדוגמאות, אז בשלב כזה יכול להגיע להערה ליבואן, להשלים מסמכים, ואם חלילה זה מקרה קיצון, יכולים גם להחליט לעצור את המוצר בדרכי השיווק, במידה וזה חלילה משהו חריג. גם מסמכי הצהרות, הם לעתים נבדקים במטה, לעתים נבדקים בתחנות ההסגר, זה משהו שאנחנו, זה איזושהי עבודה מחולקת בינינו, אבל באופן כללי גם כאן זה בדיקת מסמכים, לאחר שההצהרה כבר התקבלה ויש בה שימוש. והחלק השלישי זה באמת פיקוח במחסן היבואן, שזה כבר הפיקוח בשטח,
מפקח מגיע למחסן, והמטרה כאן היא לבדוק את יישום תוכנית האיכות, אותה תוכנית שהיבואן הגיש בתחילת הדרך כשהוא נרשם ליבואן האות. תכף אנחנו ניכנס לדוגמה, יהיה יותר קל לדבר עם המסמך עצמו, עם הנספחים שלנו, שאיתם אנחנו עושים את הבדיקה, אבל המטרה היא באמת לקחת את תוכנית האיכות ולראות אותה הלכה למעשה בשטח. זו הדוגמה לדרך שבה אנחנו חוזרים לשלב הראשון, הפיקוח במטה, הפיקוח על תוכנית האיכות. כמו שאמרתי, בדיקה מנהלתית, אנחנו בעצם עוברים על על הנהלים השונים, מסתכלים על התוכנית באופן כללי, לראות שהיבואן באמת כלל את כל השלבים בתהליך שלו, לראות את כל החלקים אולי יותר רגישים של התהליך, לוודא שכלל הנהלים לפחות נלקחו בחשבון, נכללו בתוכנית, ויש לנו, זו דוגמה, אנחנו קוראים לזה עץ החלטה, יש כאן שלושה חלקים מאוד ברורים שיכולים להיות, או שהתוכנית תקינה לחלוטין והיבואן קיבל את האישור, הוא עובד עם התוכנית ולא תהיה שום סיבה לשלוח לו הערה. יכול להיות מקרה שיש מספר מסוים של נהלים שחסר, מספר קטן או משהו, דברים קטנים שצריך לתקן אותם או לטייב אותם, אז בעצם היבואן מקבל הערה דרך המערכת, ואנחנו קוראים לזה סטטוס ממתין להשלמות נוספות, זאת אומרת, זה לא מוציא את תעודת היבואן הנאות מתוקף, היבואן ממשיך לעבוד כרגיל, אבל עדיין הוא צריך להשלים או לתקן את מה שהוא נדרש, וכמובן, במידה ויש חריגה יותר רצינית, נהלים שלמים של חסרים, או תוכנית שלא מותאמת ליבואן ולמוצריו, אז אנחנו למעשה נותנים אפשרות ליבואן להשלים ולתקן את התוכנית תוך 14 יום, במידה וזה לא מתבצע בזמן או שלא מתבצע כראוי, אז היבואן הנאות, תעודת היבואן הנאות יוצאת מתוקפה, והיבואן יוכל לחזור לעבוד כיבואן נאות רק לאחר שהוא ישלים ויתקן את התוכנית. השלב, החלק השני, המקטע השני של פיקוח בתחנות ההסגר או במטה, שזה בעצם הבדיקה של אישורי ההצהרה. אנחנו בעצם משויכים כאן למה שראינו מקודם בסעיף 79 ד', כל שלבי, בעצם זה עובר כאן שלב שלב לפי כמו שמפורט בחוק, המספח כמו שהוא מוצג כרגע הוא כבר מותאם לתיקון בחוק, כמו שאמרו כבר כאן לפניי, התיקון הזה ייכנס לתוקף רשמי רק החל מ-1 לספטמבר, אבל כן חשוב שתכירו את זה וכבר תדעו לבדוק את המסמכים שלכם שהם כבר יעמדו, מה שיעמוד בדרישות האלה בטוח יעמוד גם על הדרישות שקיימות היום, ולכן חשוב שתתרגלו כבר לעבוד לפי הסעיפים כמו שהם כיום. אנחנו למעשה מסתכלים על בשלב הזה של אישורי ההצהרה, אפשר להסתכל על זה כשני חלקים מרכזיים. דבר ראשון, להסתכל על היצרן שמייצר את המוצר, לבדוק שהוא מאושר, שהיצרן הוא יצרן שיש לו, שהוא מייצר את המוצרים שלו לפי פיקוח, ולכן אנחנו מסתכלים על מה שכתוב כאן לפי סעיף 79 ד', בדיקת קיום אחד או יותר מהמסמכים, כפי שקיים היום לפי סעיף 97, בעצם או שהיצרן מאושר, יש לו פיקוח מגורם מוסמך, או שיש לו תעודת בריאות, או שיש לו, אם הוא במקרה יצרן, שיש לו אישור GMP, כל אחת מאלה יכולות להיות חלופה טובה, שמבחינתנו תהיה מקובלת, לצרף באישור ההצהרה, כאישור שהיצרן הוא קביל ומאושר, שאפשר להשתמש במוצרים שלו. החלק השני זה החלק של המזון, שהוא בעצם מדבר, וכאן חילקנו את זה לשניים. אם המזון, המוצר שאותו אתם מייבאים, מגיע ממדינה שהיא לא במדינה, שהיא כן אחת ממדינות האיחוד האירופי, ואז למעשה מספיק לצרף את אחד מהמצוינים כאן, או חשבונית מכירה או פנייה, מול איזשהו משווק או גורם במדינה באיחוד האירופי, או תעודת משלוח, או אישור סחר חופשי, או גם אופציה להצהרת היצרן, היות והוא ממילא באיחוד האירופי, אם הוא מצרף הצהרה שהוא עומד בדרישות ההסדרה של האיחוד האירופי. אלה הארבע האופציות של המזון, במידה והמזון מגיע ממדינה באיחוד האירופי. במידה והוא מגיע ממדינה שהיא לא מהאיחוד האירופי, ואני מדגישה כאן שוב את הנקודה, מדינה מהאיחוד האירופי. לא יכול להיות כל אירופה. זה חייב להיות מדינה מתוך מדינות האיחוד.
אזי, בנוסף למה, למסמך שהוא צרף לגבי היצרן עצמו שהוא מפוקח ומאושר, אנחנו צריכים לראות איזשהו אישור שמדינה באיחוד האירופי, איזשהו גורם מוסמך במדינה באיחוד, נתנה אישור למזון הזה להיכנס למדינה ולהיות משווק בה. כמו שאמרנו מקודם, או שהוא מותר לשווק אותו, או שהוא מיועד לשיווק. זאת אומרת, מה שדיברנו מקודם, זה המסמך שאנחנו צריכים לראות כאן, בשביל לוודא שהמוצר אכן מותר, ויכול לעמוד בדרישות של המסלול האירופי. אז מה שמראים כאן, אני לא מצפה שאתם תראו מה כתוב, אתם תוכלו להיכנס לזה כשתקבלו את המצגת הזאת, או כשהיא תפורסם, בעצם זה מציג כאן עצה החלטה בשבילנו, בגלל שיש לנו כאן כמה אופציות, של האם המדינה היצרן הוא מהאיחוד או לא מהאיחוד, יש לנו כאן בעצם כל מיני אופציות, זה עוזר לנו לקבל את ההחלטה, מתי זה מצב תקין ומתי זה מצב לא תקין, והרעיון העקרוני הוא, שוב, במידה ואנחנו מקבלים מסמך תקין על היצרן, אבל המסמך של המזון לא יהיה תקין, אז הוא לא יהיה תקין ברמת, כי הוא לא מגיע מהאיחוד, או כל אחת מהדרישות האחרות שלא מתקיימת. זאת אומרת ש... זה מסמך שמפורסם אצלכם, אצל כל המהנדסות? זה משהו אחיד לכולם, וכולם פועלים לפיו? זה מסמך שיפורסם אצלנו, אנחנו בנינו נוהל... עוד פעם, לא הבנתי? אני אומר, זה בבנייה של אדן, זה יפורסם. כן, בדיוק, בדיוק. זה בבנייה ביחד עם כל הנוהל פיקוח שאנחנו עכשיו בונים, וכמו שפנינה אמרה, אנחנו כולנו עוברים כאן תהליך למידה, ואנחנו, תהליך הפיקוח הוא גם בעצם אצלנו נמצא בתהליך של בנייה, אז זה חלק מתהליך הפיקוח שנמצא. באמת נשמח לקבל את זה, גם לפרסם ולשקף את, להנגיש את זה כמובן גם לעושים. אני כבר אגיד, אמיר, קודם כל המצגת הזאת, היא תעבור אליכם, לפרסם את הנהלי פיקוח, את כל החלקים הרלוונטיים לעוסקים במזון, הם כאן, הצ'קליסטים, התרשימי זרימה, ההוראות אופרטיביות, הדברים של התדירות שלנו, את הפיקוח, את הניהול סיכונים שלנו, וכמובן מדעים שלנו, שזה אנחנו בשלב הזה לא נפרסם. אבל את כל הדברים הרלוונטיים מהנוהל גזרנו פה לאינטרנט. בסדר גמור, תודה רבה פינה. אוקיי, אז אנחנו עוברים לשלב של פיקוח בתחנת ההסגר על מסמכי השחרור. זה למעשה משהו שאתם אמורים להכיר אותו, זה בדיוק כמו שמתבצע היום תהליכי שחרור של מוצרים גם במסלול הרגיש וגם במסלול הרגיל, למעשה זה כולל כאן את כל המסמכים שהתיק שחרור צריך לכלול. הדבר היחיד שנוסף כאן זה שצריך לראות קישור לאישור הצהרה שמשוייך לאותו מוצר, וכמובן לוודא שהיבואן הוא באמת יבואן שהוא יבואן נאות. וכן צריך לשים לב שיש כאן מסמכים שהם ספציפיים לפי מוצרים, למשל מוצרי חלב צריכים לכלול מסמך שמעיד על תהליך הפסטור, או לחילופין מוצר שמובל בקירור, צריך לראות רשם טמפרטורה, גרף טמפרטורה שמראה לנו את הטמפרטורה לאורך כל הדרך, זה דברים שהם חייבים להיות להיכלל גם כמובן בתיק של יבואן נאות, וזה חלק מהתהליכים, מהמסמכים שנבדקים בשלב הזה של בדיקת תיק שחרור. גם פה זה שוב דוגמה לעץ החלטה, במידה ואנחנו נתקלים, זה שוב כדי לסדר לנו יותר, אבל זה גם טוב שאתם רואים את זה, במידה ויש משהו שחסר מאחד המסמכים, אז אנחנו פונים ליבואן, מאפשרים לו להשלים, במידה ונתקלים ולא משלימים את המסמכים, או שלא מוצאים את המסמכים הנכונים, אז כמובן אנחנו נצטרך להחליט החלטה לגבי המוצר הספציפי באותו רגע. וזה, הנספח הזה מראה לנו את הפיקוח במחסן היבואן, בעצם במחסנים ובדרכי השיווק. שוב, כמו שאמרתי, המטרה שלנו כאן זה שאתם תכירו את התהליכים שלכם ותוכלו, כשהמפקח מגיע למחסן ומגיע לשם ביחד עם היבואן, הוא בודק ביחד עם היבואן שניים, שלושה מוצרים, ממש לאורך כל התהליך שלהם. כלומר, לוקחים מוצרים, בין אם הם נמצאים במחסן ובין אם לא, מסתכלים על כל התהליך שלהם, משלב ההצהרה ומסמכי השחרור, והשלב אולי היותר חשוב, או השלב אנחנו נשים את הדגש, זה יישום תוכנית האיכות, כמו שאמרנו מקודם. למה הכוונה? אנחנו לוקחים מוצר, ואנחנו רוצים לראות, למשל, נועל הכיוות, בוא תראה לי איך
אתה מראה שיש לך עקיבות על כל השלבים בדרך של המוצר הזה שעליו אנחנו מדברים. כנ"ל לגבי כל נוהל אחר, נוהל פעולות מתקנות, אם יש תלונות, בקרת סימון, כל נוהל שהמפקח יחליט באותו רגע לבדוק, הוא יכול לבדוק מספר נהלים, ולראות ביחד שבאמת הנוהל עומד הלכה למעשה בשטח, שהנוהל קיים, שעובדים לפי הנוהל הזה, שהוא משוייך למוצר, יש מוצרים שונים יכולים לקבל דקויות שונות בנהלים, והמטרה היא בעצם לפתוח את הנהלים ולראות ביחד שהמוצר באמת עומד לפי הנהלים, והיבואן עובד לפי הנהלים ומיישם את כולם. כמובן יכול גם להידגם כאן מוצר פיזית, אנחנו שמנו לנו גם את הדגש, במידה והיבואן לא לקח, לא דגם בעצמו מוצר, אז אנחנו יכולים לקחת מוצרים לדיגום פיזי במעבדה, זה גם יכול להיות חלק מהשלב הזה. ושוב, המטרה היא כאן לוודא שמיושם את התוכנית, שהיבואן מכיר את התהליכים שלו ואת המוצרים שלו, ולא מתגלות חלילה אי התאמות. זהו, כמו שאמרנו, הפיקוח נעשה בדיעבד על כל השלבים, בכל השלבים. אנחנו בעצם, כמו שאמרנו, במחצית השנייה אנחנו נתחיל לעשות את הפיקוח בשטח, כולל במחסנים, כולל על המסמכים. אנחנו עד עכשיו בדקנו בעיקר את החלק הראשון של תוכניות האיכות, ועכשיו אנחנו נתחיל להיכנס קצת יותר לעומק למסמכי הצהרה ומסמכי שחרור, וכאן רצינו להראות לכם דוגמאות של דברים שנתקלנו בהם, ואנחנו כבר יכולים לתת לכם דגשים. הדוגמה הראשונה זה מסמך שהוגש כהוכחת מכירה, הוכחת שיווק באיחוד האירופי, וזו לא הוכחת שיווק, זו הצהרה של היצרן, אנחנו כמובן הסתרנו פה את הפרטים הרלוונטיים, וזו הצהרה של יצרן שהוא עומד בדרישות האיחוד האירופי, וזו מבחינתנו לא הוכחה, זו הצהרה, מעבר לזה שהמסמך צריך להיות הוכחה אובייקטיבית עם ממש גורם מוסמך במדינת האיחוד, שמראה לנו שבאמת המזונות שמצוינים כאן מאושרים לשיווק באיחוד האירופי. דוגמה נוספת זה מסמך פיקוח, שהוא שוב, מסמך פיקוח זה חלק מהמסמכים שמחויבים בשלב אישור ההצהרה. אנחנו לא יכולים לקבל מסמך שהוא בשפה, לא, שאנחנו לא יכולים לקרוא אותה, אז הוא חייב להיות בשפה אנגלית לפחות, והוא חייב להיות כמובן כמו הדרישות הרגילות של מסמך כזה עד היום, שהוא חייב להיות בתוקף, הוא חייב להיות עבוד תחום פעילות שתורם, תואם את המוצר, וכל הדרישות האחרות ממשיכות להתקיים. כאן רצינו להראות לכם דוגמה ממש מתוך המערכת שלנו, מתוך הפורטל. זה דוגמה לתיק הצהרה, הסתרנו כאן את המספר של אישור ההצהרה, אתם יכולים לראות בצד ימין את הארבע תיקיות כאלה, כתומות, כל פעם שאני לוחצת על מסמך גם מסומן בצהוב, איזה מסמך פתחתי עכשיו, והראיתי לכם אותו בחץ, אז המסמך שפתחתי עכשיו הוא מסמך, בפועל אני רואה מסמך אישור פיקוח, והוא מתויג תחת בדיקת אישור קבלת הצהרה, שבעצם בדיקת אישור קבלת הצהרה זה האישור שהיבואן מקבל אחרי שהוא סיים להגיש את כל המסמכים והוא קיבל את אישור ההצהרה. אז גם המסמכים חשוב מאוד שהם יהיו משויכים, וכשאתם מכניסים אותם, מעלים אותם במערכת, שהם יהיו משויכים למקום הנכון. דבר נוסף שרציתי שתראו כאן, שבעצם המסמך הזה חלקו לא באנגלית, חלקו אנחנו לא יכולים לקרוא, הוא לא בשפה מובנת, תאריך התוקף שלו לא תקין, זה מסמך הצהרה מלפני חודש או משהו כזה, ויש לו תוקף של לפני שנה ויותר, לפני שנתיים, סליחה. אז גם הדברים האלה חשוב מאוד לשים לב עליהם, חשוב מאוד להמשיך להקפיד על הנהלים הרגילים. כאן צורפו שני אישורי הצהרה, בזה אחר זה, זה לא מאוד משנה. זה אישור הצהרה שאמור להיות, הוא כנראה מצורף אוטומטית, כי את האישור הצהרה אתם מקבלים אחרי שבעצם סיימתם להגיש את כל המסמכים הרלוונטיים. מה שחשוב שתשימו לב כאן, שחסר לנו את המסמך שרלוונטי למזון, זאת אומרת, נכלל, אתם יכולים לראות בירוק, נכלל אישור הצהרה, נכלל אישור פיקוח, אמנם הוא לא היה תקין, אבל הוא נכלל, הוא עדיין זה היה מקבל להערה כי הוא לא תקין, אבל חסר לנו המסמך לגבי המזון, שבמקרה הזה, אנחנו מדברים כאן על מוצר שמגיע מצרפת, אתם לא רואים את זה, אבל המוצר מגיע מצרפת, ולכן היה מספיק להוסיף את אחד המסמכים שמופיעים תחת סעיף 4, כי המזון מיוצר במדינה באיחוד האירופי.
אז כל אחד מהמסמכים בתחת סעיף 4א, אם זה חשבונית או תעודת משלוח, האישור סחר חופשי, או הצהרת עמידת היצרן בדרישות ההסדרה, כל אחד מהאלה היו יכולים לבוא בחשבון, אבל במקרה הזה הוא חסר, זאת אומרת זה אישור הצהרה שהוא אינו תקין. זהו, אני מחזירה את רשות הדיבור למרטין. פנינה, סליחה. אז באמת אנחנו, רגע, אם אנחנו, אחרי שעשינו את הסקירה והתחלנו מהפוטנציאל וחברנו לדרישות החוקיות ודגלה פה, פרטה בהרחבה את כל העדויות מהשטח של, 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 של מסמכים ומדעים שדורשים טיפול מצדכם, אז אנחנו גם באים ואומרים שבסוף התהליך הזה, וגם כבר היום יש פיקוח על המסלול. אז הפיקוח היום הוא נעשה בצורה מדגמית של חלק מהמוצרים שנבדקים על ידינו בצורה כזו או אחרת, עם תלונות, עם דברים אקראיים שאנחנו, בדיקות יזומות מבחינתנו שאנחנו עושים, ואנחנו באים ואומרים שהמפתח הזה של הוציא את היבואן, להכריז על יבואן, יבואן מפר אמון, זה כלי שקיים, עומד וקיים היום לרשותנו. אנחנו משתמשים בכלי הזה כבר היום כנגד יבואנים של מפרי אמון, ולאחרונה גם נתקלנו בתופעה של יבואן שהוא מפר אמון, ואז הוא גם ניסה להיות יבואן נאות. זאת אומרת שבסופו של דבר, אנחנו כן מאוד מאוד, מאוד מאוד רוצים שהתהליך הזה יצליח. ומאוד מאוד נבוא ונעשה הדרכות ונעשה קופינרים כאלה ואחרים, אבל ברגע שאנחנו נזהה יבואנים שמשתמשים בכלי הכל כך אפקטיבי הזה בצורה של בצורה מודעת ככלי להכניס מזון שלא עומד בדרישות חקיקת המזון, שלא עומד בתנאי המסלול, אז הוא יוכרז כיבואן מפר אמון על כל מה שמשתמע מכך, ונפעיל את כל הסנקציות המנהליות שקיימות לנו היום, וזה עוד טרם כניסת היוצמים, שגם אליהם אנחנו עובדים במרץ, להתחיל אותם בתחילת שנת 24. אז לכן אנחנו באים פה באמת ואומרים, יבואנים יקרים, יש לכם כאן את האופציה, באמת לייבא מזון, מזון שהוא נחשב מזון רגיש במסלול של ירוק עם לקיחת אחריות ובצורה מודעת לסיכון שקיים במזון, לדרישות חקיקת המזון, ולייבא את זה בעצם עם אפס חיכוך עם הרגולטור במטרה לייעל את התהליכים ולהימנע מעלויות שאפשר לחסוך אותם בזה שהאחריות עוברת אליכם. אבל ברגע שאנחנו נמצא יבואנים שהם מנצלים את המסלול הזה בצורה שהיא פוגעת בבריאות הציבור או מפירת האמון בינינו, אז הם פשוט ייצאו מהמסלול, וגם ניתן בבוא העת גם להשתמש בסמכויות שקיימות לנו לביטול תעודת רישום יבואן. ולכן מאוד מאוד חשוב לנו שלצד כל הגזרים שאנחנו מחלקים, אז גם אנחנו יודעים גם להשתמש במקל שיש צורך. ולסיום, מה רגענו לסיום? רק דקלה, תבטלי שיתוף מסך. לא, רגע, שנייה, חכה, רגע, לפני, אני כן רוצה לבוא ולומר גם שיש יבואנים מבחינתנו שאנחנו היום מגלים שהם חלק מהדרישות שלהם, מגישים, משחררים משלוחים של גבינות שנדרשות בטמפרטורה בהובלה מבוקרת ולא צירפו את הגרף. ויש דברים שמסמכי הצהרה או בפניות שהמסמכים הם לא שלמים ולא מלאים. והפיקוח כמובן לפי מה שילדה לכם דקלה, ברגע שאנחנו נזהה שיש לנו כאן פגיעה בבריאות הציבור, אז אנחנו עושים ריקולים, אנחנו עוצרים מיד את הסיכון שקיים לציבור, ואחר כך אנחנו גם נפעל מול אותם יבואנים נאותים.
או יבואנים בכלל. ולכן אנחנו גם פה באים ואומרים לכם, חברים, אנחנו פה לרשותכם. אנחנו כאן נשמח לתת מענה ככל שנוכל לכל שאלה. אם אנחנו לא יודעים את התשובה באופן מיידי, אנחנו נלך ונבדוק וניתן לכם תשובה רוחבית, וגם נפרסם אחר כך את כל השאלות ותשובות באתר. אבל המטרה שלנו פה היא להצליח, ופה אנחנו צריכים את המחויבות וההתגייסויות, את ההתגייסות מצדכם. ולפני שאני מעבירה את השרביט אליכם, אז באמת אנחנו כאן במהלך הזה, אני רוצה להודות בראשית ובראשונה גם לצוות המשפטי שמלווה אותנו, את עורך דין שרון גוטמן ואת עורך דין מרינה אוספל, יש את מרטין ודקלה בעצם שמנצחות על כל הצד המקצועי בסיוע של של מירה ראובן ושל ספי אולשטיין, וכמובן כמובן אבי שרפי, כל מערך המחשוב הזה שתומך בכל הפעילות שאנחנו עושים פה בשירות המזון. זהו, אז מפה הבמה היא שלכם, אם יש שאלות שאתם רוצים לשאול, okay. לשאול אותנו כעת, ואם להעביר לנו בצורה מסודרת, אז... אז קודם כל פינה, מרטין, דקלה, כולם תודה רבה באמת על העברת החומרים בצורה מאוד מאוד מקצועית. זה באמת היה החלק הראשון של ההדרכה, אז אני רוצה להודות על כך. יש לנו בהחלט שאלות פה בצ'אט, שאלות שנשאלו, אני אנסה ככה לעבור על שאלות, נראה כמה דברים שהם רוחביים, ואני אשמח באמת לקבל את ההתייחסות שלכם. במקביל, בסוף ההדרכה אני גם אעבר לכם באופן מרוכז, אחר כך כרגלכם בקודש, להעלות את זה גם לאתר המשרד. דווקא השאלה הראשונה, אני אשמח, פנינה, אם את תוכלי להשיב עליה, אנחנו מכירים את העמדה שלכם, אבל בפורום הזה כן חשוב שגם ישמעו אותך, מה לגבי תוספי תזונה בעניין של המסלול של יבוא הנאות? אני אגיד שכרגע, בשלב הזה, בתוכנית העבודה שלנו, אנחנו מוכנים את כל מיני אופציות, אבל כרגע, בשלב הזה, אנחנו עדיין לא מרחיבים במודע את המסלול, אנחנו עוד רוצים ללמוד ולהפיק את הלקחים הנדרשים למצות את הפוטנציאל של המסלול הזה, להדק אותו, לבנות את מערכת הפיקוח, לבנות את מערכת האכיפה, ובמקביל אנחנו מוכנים את האופציות והאפשרויות להרחיב את המסלול, אבל זה יהיה רק בשלב הבא, אחרי שאנחנו נסיים את השלב הראשון. אוקיי, תודה פנינה. טוב, יש שאלות נוספות מקצועיות. קודם כל, מה לגבי, אני רק אגיד שזה יכול להיות שאלות שכבר אתם, במסגרת ההדרכה אתם כן נתתם מענה, אבל אני אשמח אם אפשר בשורה לשמוע את התייחסות. מה לגבי חומרי גלם שמיובאים ממדינות שאינן באירופה לייצור תוספי תזונה? אז את ענית עכשיו על העניין של תוספי תזונה. יש שאלה נוספת. הבנתי שניסוח החוק השתנה במסגרת חוק ההסדרים, ועכשיו אישורי המחירה נדרשים הם מייצרן או יבואן ולא מקרימונאי, כמו שהיה בחוק המקורי. האם זה כבר בתוקף? מרטין, את קודם באמת אמרת שיש סעיפים בחוק שיש. אז ענינו על זה, ואנחנו נבוא בין... קודם כל, המצגת היא כאן לעיונכם. תיקון 4 לחוק המזון עדיין לא פורסם ברשומות, ולכן לא נכנס לתוקף. האופן הספציפי הזה לסעיף 79 ד', התיקון שלו, גם אחרי הפרסום ברשומות, אמור להיכנס בראשון לתשיעי. ואני גם אבוא ויבהיר שהמקרים שחשוב לבוא ולהגיד בראשון לתשיעי אנחנו בעצם עברנו או הקלנו על חידדנו את הדרישות לעומת שהיו קיימות עד היום, והדגישים שנתנה דקלה או הדוגמאות באה ואמרה שגם ישנם יבואנים שגם אחרי שהדרישות החדשות יכנסו לתוקף הם עדיין לא עומדים בתנאים שנדרשים לאישור, לקבלת אישור הצהרה. אז תשימו לב, המצגת כאן תהיה לפניכם שאומרת במפורש מהן הדרישות. בכל הדיוני ועדה, כפי שאמר רז, אנחנו ישבנו יחד איתכם ואמרו, תנו לנו את העיקר הקושי זה למוצרים שמיוצרים מחוץ לאירופה ומשווקים באירופה, שהיה לכם קשה להביא את האסמכתאות. נדרשים מרשות מוסמכת שמעידה שהמוצר אכן משווק באירופה, משווק או מיועד להיות משווק. ככל שאנחנו לא תתנו לנו את הדוגמאות האלה או לא תעמדו, אנחנו גם לא נדע מה לכתוב ומה לבקש. ולכן פה זה המאני טיים שלכם.
אמיר ואופר, לעבוד מול היבואנים ולהציג את כל מגוון האישורים הנדרשים, כי אנחנו צריכים בסוף רשות מוסמכת שתוכל להעיד בצורה בביטחה. אנחנו לא חוקרי כליות ולא בוחני לב ולא יודעים לבחון אותנטיות של מסמכים. אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה פשוטה. יש שאלה חוסר. אם יש לך מה להוסיף כאן, אז... אז רצית להגיד משהו? לא, שיש שאלה חוזרת שמתייחסת ליבוא ממדינות שהן לא באיחוד האירופאי, שהמזון מיוצר במדינות אחרות, אבל כן משווק באיחוד האירופאי, וכן, אפשר להביא במסלול האירופאי ממדינות, גם כשהמזון לא מיוצר באיחוד האירופאי, אבל יש תנאים, ואת התנאים האלה הסבירו במהלך ההדרכה היום, והתנאים האלה גם הולכים להשתנות מהראשון לתשיעי. אז עד הראשון לתשיעי, מה שכרגע מפורט ב-79 ד' הוא מה שקובע, ומהראשון לתשיעי, מה שיפורט בנוסח החדש הוא שיקבע. אם אתם מזהים בעיות, תציפו אלינו וננסה לשפר גם את הנוסח שעליו הוחלט עד כה. תודה רז. יש שאלות נוספות. קודם כל, מדוע לא ניתן להוסיף שם ספק נוסף או להתקן את שם הספק להצהרה של יבואן נאות לאחר שהונפק? אמרו פה שבאישור רגיל בנוהל לא של יבואן נאות, מה שיש היום בהצהרות של מזון נכון. רגיל, ניתן לעשות זאת לאחר שהאישור הונפק. לא. לא ידוע לי שבהצהרה של מזון רגיל, שעובר במסלול של מזון רגיל, ניתן לשנות ספק באישור הצהרה. אני לא מכירה נוהל כזה. תכסו לרגיש, לא לרגיל. לא, הוא דיבר על רגיל, על... באישור רגיש, סליחה. באישור רגיש, בנוהל לא... באישור רגיש, נכון. אישור רגיש זה אישור מוקדם, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. צריך לזכור שאישור ההצהרה למסלול האירופאי, בעצם נופל תחת, וגם הסעיפים בחוק, הם מפנים להצהרה של מזון רגיל. המערכת היא כמעט אותה מערכת, כמובן שהתתי מוצרים הם אחרים, זה בהתניה של יבואן נאות, אבל אותם כללים החלים על הנפקת אישור הצהרה, אני מדברת, לא מדברת כרגע בניגוד למזון רגיל שלא צריך לצרף מסמכים, וכמובן במסלול יבואן נאות ומסלול האירופאי צריך לצרף מסמכים, אני מדברת על הנושא הטכני בלבד, הוא שווה ערך לאישור הצהרה למזון רגיל. הווה אומר, הסעיפים היחידים שמותר לעשות תיקון אחרי שהונפק אישור הצהרה, הם אך ורק סוג אריזה ומשקל. תודה מרטין, בואו נעבור הלאה. יש פה, זה לא שאלה, זה אולי לעלות נקודה טכנית חשובה. נכון להיום אין מספיק קטגוריות סיווג מזון בפורטל עבור אישורי יבוא אירופאיים. זה לא תואם לקטגוריות של האישורים הרגישים, בדגש על תתי הקטגוריות, ומקביל את אופציות ההנפקה, שבפועל זה אמור להיות מקביל פרט למזונות שמוחרגים מהמסלול. נודה לבדיקה והוספת קטגוריות מזון, תודה. אני לצערי, אני אצטרך אולי דוגמאות, כלומר זו שאלה כללית, ייתכן מאוד וכמובן תקלות טכניות לצערי קורות, אנחנו נוכל בהחלט לבדוק, אבל אני אצטרך לדעת ספציפית אם למישהו חסר או לחילופין, ייתכן מאוד ואולי מחפשים במקום הלא נכון ונשמח לדעת במה מדובר. אז אני אשמח שהפונה תפנה לי באופן אישי ואני אעביר לשירות המזון. טוב, בואו נמשיך הלאה. יש שאלה על הלוחות זמנים, דיברנו על השיפור בלוחות הזמנים בתחנות ההסגר, מה קורה עם שיפור לוחות הזמנים באישורים מוקדמים של מזון רגיש? אנחנו כמובן מנסים גם לצמצם, יש לנו כמובן קטגוריות שיש עדיין מסה קריטית, וכמובן מדובר בקטגוריות שהוחרגו מהמסלול, עדיין כמובן כל מה שקשור למזון יהודי, תינוקות, מזון מן החי ותוספי תזונה, אז כמובן ה-SLA עדיין נשאר אותו דבר, בתקווה שברגע שירד העומס עבור קטגוריות כמו שפנינה ציינה, הרי ברגע שכולם יעברו, שיכולים לעבור למסלול של יבואן נאות, אנחנו נוכל גם להפנות כוח אדם לקטגוריות שאנחנו נוכל גם שם להוריד עומס.
תודה מרטין, יש שאלה שגם חוזרת על עצמה גם בוובינרים שקיימנו ב-2022, מה בעצם התועלת למי שהוא, היום הוא מייבא מזון רגיל, למה בעצם הוא צריך להירשם כיבואן נאות? בשביל המסלול הטכני אין צורך, כמו שפנינה אמרה גם בתחילת התהליך בשנה שעברה, המטרה היא בעצם להרים את כולם, וייתכן מאוד בעתיד, גם פנינה ציינה את זה בהמשך למה שדיברנו, ייתכן ועוד יהיו שינויים, עדכונים, אבל הלכה למעשה ברגע שיבואן מעביר במסלול מזון רגיל, זה לא שונה ממסלול של יבואן נאות, כמובן, חוץ מזה שמדובר במזון רגיש, תוכנית בקרה עצמית וכל המסמכים שדיברנו, אבל טכנית הלכה למעשה ההגשה והשחרור האוטומטי הוא שווה ערך למזון רגיל. תודה. שאלה נוספת. שאלה לגבי צירוף דוגמאות למשלוח קיים. למה לא ניתן לקבל פרוצדורה אוטומטית וצריך לבקש אישור פרטני ממפקח, מפקחת? הדבר מחייב את היבואנים דה פקטו להוציא אישור עבור דוגמה, כי זה יצא זול יותר מיום ההמתנה בנמל, במיוחד שמדובר על קונטיינר קירור. תודה למענה. לא כל כך ברור לי למה הכוונה בדוגמאות. מרטיני, מדברים על נוהל דוגמאות, זה משהו שנמצא על הפרק אצלנו, אנחנו בוחנים אותו כעת, על מנת לשפר את התהליך ולייעל אותו, ואנחנו מקווה שנבוא עם בשורות לגבי התהליך הזה בקרוב, וכרגע אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להתקן אותו. תודה פינה, אז באמת נשמח להתעדכן בנושא הזה, נושא מאוד מאוד חשוב. בוא נמשיך הלאה. ליצרן אירופי אין איזו תעודה דומה, יש ברשותו רישיון יצרן של אותה מדינה אירופית, משלוח מלווה בתעודה וטרינרית ממשלתית, האם ניתן לייבא מזון ממפעל זה במסלול אירופי? שוב, שאלה פרטנית, צריך היבואן יוכל להגיש את המסמכים כחלק מהשחרור, ובדיעבד אנחנו נבדוק את המסמכים, כמו שהדגשנו, אנחנו לא נוכל במערכת לבדוק פרטני בקשות של יבואנים לפני הגשות למערכת שחרורים. אבל רק אפשר להגיד, יש בחוק את החלופות, יש כמה חלופות בסעיף 79ד, גם בהיבטים של הפיקוח על הייצור וגם בהיבטים של הפיקוח על המחירה באירופה, וצריך לראות שאתם עומדים באחת מהחלופות. נכון, כתוב אחד מהחלופות, רק צריך לשים לב שיש גם את נושא מסמכים מסעיף 97, שגם את זה צריך לקחת בחשבון, אנחנו במצגת אולי לא פרסמנו את הרשימה שקיימת, וגם הוא כולל כמה חלופות, כאשר צריך פשוט לעבור ולשים לב מה יכול להחליף מה ומה לא ניתן להשתמש פה במקום. יש עוד שאלה, האם מספיק מבחינת המסמכים שצריך להביא, האם מספיק שתהיה לו BRC של יצרן אירופי בעל מסמך הצהרה שעומד בתקנים אירופאים? זה סעיף 4 או שחייבים אחד מהמסמכים 1 עד 3 כמו פריסל? זה ממש לא ברור כי כתוב אחד מהמסמכים בסעיפים 1 עד 4. אמיר, זה בדיוק כמו הדוגמה הקודמת. אם אתם רוצים שנעשה דוגמאות, אז כאילו שתי דוגמאות מייצגות, אז בואו תעבירו את השאלה עם דוגמאות ונגיד זה מתאים לזה, זה מתאים לסעיף 79א1, אי אפשר ככה בצורה פרטנית. נתנו עכשיו בצורה מפורטת, הצגשנו את כל הסעיפים, אין לנו בעיה כשתי דוגמאות תיאורטיות להסביר, זה מתאים לזה. זה עונה לסעיף 97.1. אז אנחנו אחר כך נעשה סדר ונביא לכם מה שמתייחס לשאלה תיקון 67. אנחנו עוד פעם לא באים פה לתת מענה פרטני ליבואן כזה או אחר. יש פה... זה מינימום הנדרש לבואן. אוקיי, בוא נמשיך. זה גם מתייחס ל-79, רק שנייה. אמיר, אני חושבת, תשארו לנו עוד שתי דקות, אז אתם יכולים, תראו את השאלות. אני מרפרף אם יש דברים מהותיים כרגע, שמשהו רוחבי.
אוקיי, זה לדעתי שאלה גם חשובה. שאלה לגבי האישורים הרגישים והצהרות. הבנתי שמהנאמר שאם עוברים למסלול יבואן נאות, בעצם מפסיקים להשתמש באישורים הרגישים שכבר יש לנו, וצריך להוציא הצהרות במקומם. האם צריך לשלם אגרה עבור כל הצהרה שמחליפה אישור רגיש, כפי שמשלמים על הצהרות אישור רגיל, ובסוגריים מדובר במספר רב של מוצרים? התשובה היא כן. צריך להנפיק מחדש עבור כל מוצר ומוצר, כמובן אחרי שהיבואן עשה בדיקה וראה את ההתאמה לנהלים ולמסמכים, ומה הוא יכול אחר כך לצרף לבקשות. וכמובן האישורי יבוא למזון רגיש, אם הם עדיין בתוקף, הוא עדיין רשאי להשתמש בהם. פשוט המשלוחים שהוא השתמש בהם, הם פשוט לא יעברו דרך היבואן הנאות. לשיקול כל יבואן ויבואן, האם הוא ירצה לשמור אישורי מזון רגיש, אם הוא כבר אינפיק והוא שילם ויש להם תוקף של 6 שנים, הוא בהחלט יכול להמשיך לשמור על התוקף שלהם, זו החלטה שלו, אין פה שום חובה ללכת לכיוון של יבואן נאות, במידה ועדיין יש אישורים, אבל אנחנו כן ממליצים להנפיק אישורי הצהרה למסלול האירופאי, וכן להתקדם, זה משחרר באופן אוטומטי את התיק. אני לא יודעת אם היו שאלות, אבל אם אנחנו כבר נוגעים בנושא, במידה ויש יבואן שמביא מחולה, משלוח, ויש מוצרים מעורבבים, ואני אדגיש עוד פעם, כמו שבעבר דיברנו ברפורמה הקודמת ב-2015-16, אם יהיה במשלוח מזון במסלול האירופאי בנוסף למזון הרגיש, המשלוח יעלה לבדיקה רגילה בתחנות ההסגר. הוא לא ישוחרר אוטומטית במסלול היבואן הנאות. תודה מרטין. פנינה, בגלל ש... אני רגע רוצה למה שאומר, רק לחזק את מה שאומרת מרטין. בסופו של דבר זה חלק מהתהליך, אי אפשר לעבור בין מסלולים, כל מסלול יש לו את הרשימת אישורים שלו ואת הרשימת תנאים שלו. וחלק מהעניין, גם בסופו של דבר, כל יבואן צריך לעשות את השיקול, מה עדיף לו, לשלם 384 ולקבל אישור הצהרה, או להמתין את ההמתנה בנמל, של, שהיום זה עומד על 6.5 ימים, ויש מקרים שזה קצת יותר. אז כל אחד יעשה את החישוב מה מתאים לו, ואנחנו סבורים שזה, התועלת היא גדולה מהעלות. אני רגע רוצה להתייחס לאחת ההערות שכתבו פה לגבי מוצרים שיוצרו מחוץ לאיחוד. למיטב ידיעתנו אין גורם רשמי באיחוד שמנפיק מסמכים עבור מוצרים שהם לא שלו, אין דבר כזה תעודת סחר חופשי מהאיחוד למוצר שמיוצר למשל בתאילנד, כנ"ל תעודה וטרינרית וכדומה. נשמח לקבל דוגמה קונקרטית למסמך קביל כזה, או שצריך לתקן את הסעיף. עד כה ניתן היה להביא ללא בעיה על בסיס חשבוניות או תעודות משלוח ממדינות מחוץ לאיחוד אל האיחוד. רק אני אגיד שזה היה לצד מסמך GMP או תואם GMP בארץ הייצור. זה להבנתי היה הסדר קודם, וכרגע זה באמת חסר. פנינה, את אומרת שלא, זאת אומרת שלפני זה לא היה אפשר שהמפעל תחת GMP להביא באופן הזה? לא, זה לא קשור למפעל GMP. זאת הייתה חלופה 5 בעצם בסעיף. רגע, התיקון היום הוא לא החמיר את המצב הקיים, הוא הקל על המצב הקודם. גם אם תשימו לב, גם אם תשימו לב בתיקון, בנוסח שקיים היום, האישור פריסל מהרשות המוסמכת הוא היה קיים גם היום. זה לא שזה משהו חדש. אז לכן אנחנו באנו ואמרנו, ובמקרה הספציפי הזה שאמרנו, אתה יכול להביא אישור שהמוצר יוצר בתנאי ייצור נאותים, ולגבי ארץ המקור אתה יכול להביא אישור GMP או אישור מרשות מוסמכת שהיא לא מאירופה, אבל כשאנחנו מדברים על הוכחת שיווק, אז צריך שיהיה... אז צריך שיהיה, זה הנוסח הישן. כן, אני רוצה דווקא באמת שיראו את הנוסח הישן, שיבינו שגם בנוסח הישן... תסתכל, אישור סחר חופשי, תסתכל 4ג. כן, כן. לא, אבל גם סעיף, יש הרי חלופה שאומרת, בעצם סעיף 5 זה כמו GMP,
והזה, לא, בכלל רגע, זה... לא, לא, אני איתך, פנינה, אני מה שאני אומר, אותו סעיף 5 של אישור שהוא כמו GMP, גם הוא צריך להיות מגורם שמוסמך באיחוד האירופאי, ואם היצרן שלכם הוא תאילנדי, הוא כנראה יש לו קושי להנפיק אישור מגורם מוסמך באיחוד האירופאי. זאת הייתה הבעיה, ובגלל זה מלכתחילה יצאנו לתיקון הזה, אני מבין שהוא לא מושלם, ושצריך לראות איך אפשר לשפר אותו. יש, פנינה, יש שאלה, אני אשמח אם תוכלי גם בפורום הזה לענות עליה, כי כבר נשאלנו, שאלנו גם אתכם, ואני רואה שגם נמצאות איתנו היועצות המשפטיות, אז אני אשמח אם אפשר לקבל מענה, לגבי הרגולציה החדשה של מזהמים שמחליפה את 1881 ב-915-2023. בעצם מה המשמעות של זה כרגע? ואני רק אגיד, זה נכנס לתוקף באירופה, ועדיין בארץ, לכאורה זה לא אומץ, אז רק אני רוצה להבין את המשמעויות. זה לא לכאורה, זה לא אומץ. כן. לא לכאורה, לפי שאיפ 3א, גם 3א, כפי שיקראו אותו בספטמבר, כדי שההוראה האירופית תיכנס לתוקף בישראל, גם אם זה שינוי, יש הליך מסוים שצריך לעבור, כולל צו שצריך לצאת, לא משנה אם זה מנכ"ל המשרד או צו של השר, צריך הליך אקט של הערות הציבור ואקט של אימוץ, ולכן כל עוד בפועל זה לא קרה, זה לא הופך לחלק מחקיקת המזון. כפי שכבר קיבלתם כמה פעמים תשובות, אני מבינה מזיווה וגורמים אחרים, אנחנו באמת עובדים על זה, שירות המזון עובד על ההליך של האימוץ, להוציא להערות הציבור את העניין הזה, מאחר ומדובר לא רק ב... שינוי קטן של נספח, אלא שינוי יותר כוללני, שמשנה גם את טור א' ככל הנראה, אז סביר שזה לא יעשה לפי האקטה יותר מקל, אבל אנחנו עובדים על זה, כפי שזה נראה כעת, זה נראה דווקא שאין שינויים מהותיים, אבל שוב, אני לא רוצה לקחת צד, התהליך עוד לא שם. אבל אני רק בהמשך לבוא ולומר, אנחנו נצטרך לעבור את המסלול ולפעול לפי כפי שהחוק מחייב אותנו, אבל אנחנו נתנו כרגע פתרון מתוך הבנה שככל שיבואן יתחייב שהוא עומד בהוראות המאומצות שאימצנו, אז יהיה, אנחנו לא, כי השינוי הוא לא במספר, אנחנו לא מחפשים אם מישהו יכתוב 1881 ו-915, תגידו ההוראות המאומצות כפי שאימצנו אותן, זה, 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 זה מספק, זה, זה, זה ניתן יהיה לעבור את התקופה הזאת, גם בלי ש... וגם ללא עניין. כמובן, אנחנו פועלים במקביל לעשות את זה, לסיים את ההליך הפרוצדורלי שהחוק מחייב אותנו, לעשות, להשלים אותו במהרה. וברגע שנפרסם אותו, אז אני מקווה שאפשר יהיה לפעול לפים גם. רגע, פנינה, אז רק נסביר למי שלא מכיר עדיין שאתמול אתם שלחתם לנו מייל בהמשך לפנייה שלנו שאומר שבאמת אפשר שלא ירשמו את המספר של הרגולציה האירופאית, לא את ה-1881 ולא את המספר האחר. צריך להבין, קודם כל, האם זה נכון גם לגבי המזהמים האחרים, מזהמים ביולוגיים, גם לגבי שירות חומרי הדברה, גם שם אין צורך לציין את מספר הרגולציה האירופאית? רז, בסוף, רק אני אגיד, פנינה, בסוף צריך לתת תשובות ברורות ליבואנים, כדי שלא תגידו את הספקים שלהם כל פעם להצהרות חדשות. אז התשובה זה הצהרה, היבואן מתחייב שהוא עומד ברגולציה, בחקיקת המזון, כפי שאימצנו אותם, בשינויים המתחייבים, כפי שעשינו, במידה וכן עשינו, אנחנו לא מחפשים פה לחפש אם זה כתוב 1881 ולא 915 או ההפך, אנחנו מחפשים את המהות. ואנחנו גם מרטין תנחה במקביל את המפקחים שאנחנו רוצים לרדת מבדיקת מסמכים אלא לבדוק בדיקת ישימות, לראות בדיקת ממצאים בפועל ולא הצהרות על הנייר. כלומר, אז יכול להיות, אז מה שאני בעצם, אני מנסה לרדת לסוף דעתך. אם עכשיו יש יבואן שבמשך שנה, לא יודע, במשך שנה מאז שהרפורמה הושלמה, מנסה להשיג הצהרות, הסביר לה יצרנים שלו שהוא צריך לחתום על הצהרה שעומד ב-1881, ומחר בבוקר... אתם לא מדברים על המסלול האירופי, נכון? אתם מדברים על מזון רגיש, על מסלול של מזון רגיש, אני פשוט רוצה למקם את עצמי בחוק, איפה השאלה שלכם ממוקמת?
על איזה הצהרות, כי יש המון הצהרות שב-79 ד', אתם לא שם. לא, לא, לא שם. אנחנו מדברים על יבוא נאות, על הוראות המצות. אתם מדברים על נועל יבוא מזון רגיש, בקיצור. אנחנו מדברים על ההצהרות שנדרשות לעניין עמידה בהוראות המאומצות. מכוח מה רז? מכוח נועל יבוא מזון רגיש? לא, לא, מכוח כל הדרישות. גם בכל המסלולים צריך שיהיה לך את ההצהרות האלה, גם ברגיל, גם ברגיש, גם ב... אבל זה מה שאני מנסה לברר, כי 79 ד' למשל, אז ההצהרה שם היא חלק מהחלופות, היא לא חובה, וזה רק... לא, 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 זה לא קשור ל-79 ד'. לא קשור ליבואנות. לא קשור ל-79 ד'. אתה מדבר על מסלול יבוא רגיש של הצהרה שהוא עומד בחקיקה לעניין מזהמים כאלה או אחרים. בסדר. אז לכן התשובה של פנינה צריכה לספק אותך, אנחנו לא מחפשים אותו במינוחים של ההצהרה, אנחנו מחפשים... אוקיי, אז השאלה שלי גם כזאת, שרון, אם מחר בבוקר אחרי התהליך שתעשו לפי החוק ייכנס לתוקף בארץ 915, מה זה אומר לגבי כל האישורים שעד עכשיו יבואנים עמלו בשביל להשיג אותם על 1881? לא אישורים אלא הצהרות, הצהרות שיש ליבואן לפי 1881, האם יוכלו להמשיך להשתמש בהם? בדיוק, זאת השאלה שלנו. נשמח לקבל, פנינה, איזשהו מסמך שלכם, כי אתם בעצם עניתם לנו למייל, נשמח לקבל איזשהו מסמך של שירות המזון, או באתר של שירות המזון הארצי. רגע, אני רוצה שאלות ותשובות, רד, אני... מצוין, גם שאלות ותשובות זה טוב. גם שאלות ותשובות זה טוב. אז תהיה משהו פורמלי. אבל אם יש אישור יבוא מוקדם... לא, זה לא כתוב כרגע בשאלות ותשובות. לא, אבל אם יבואן ביקש אישור יבוא מוקדם, שתקף להבנתי לשש שנים, נכון? לא, זה לא קשור לאישור יבוא מוקדם. דיבר על כל פעם שמגיע משלוח, היבואן צריך הצהרה. כל פעם שמגיע משלוח היבואן צריך שתהיה לו הצהרה שהמשלוח עומד בדרישות הרגולציה האירופאית, לכימי, לביולוגי ולשאריות חומרי הדבר. בסדר? לא מכירה את הדרישה הזאת, אבל אנחנו נסגור את העניין. אבל נעביר לכם שאלה מסודרת על זה פנינה ונשמח באמת לקבל תשובה. תביאו את כל השאלות, כאילו זה שאלה מיוחדת, תביאו את כל השאלות, תקבלו תשובה כבר לעניין ונעלה את זה בעבר. אולי, אבל שוב, יש פה הרבה שאלות, זה שאלה ספציפית שנשמח שתקבל תשובה. אבל בהליך של שחרור לפי 84 אין צורך בכזו הצהרה, זה לא... היבואן צריך להחזיק את ההצהרה הזאת, הוא לא יכול להגיש את הבקשה מי שיש לו את ההצהרה הזאת. אז זה אותה הצהרה שניתנה לו במסגרת... אבל בינתיים, אבל בהצהרה הזאת הוא קיבל אותה לפי 1881, ועכשיו יהיה 915 או 951. אבל יש לו אישור יבוא מוקדם והוא לשש שנים. השאלה היא האם הוא צריך לפנות לספק שלו ולהגיד לספק, תן לי הצהרה חדשה, או שהוא יכול להמשיך להשתמש באותה הצהרה. על זה מדובר. כל פעם שהתחלפה עד היום לפני האימוץ, שהתחלפו, כי זו אותה דרישה, היא לא השתנתה לפי הנוהל, כל פעם שהתחלפו חקיקות באירופה הוא שינה את ההצהרות שלו, אני מנסה להבין למה השאלה פתאום עכשיו נולדה. הרי גם בעבר היו כל... אימצנו פה רגולציה, אימצנו את אירופה, זה לא משנה, ובעבר היה חקיקה, לא יודעת, שהוא אמר, עומד בחקיקת המזון הישראלית, אז כל פעם שחקיקת המזון הישראלית השתנתה הוא שינה, אני לא מצליחה להבין את הפינה. ירון, התהליך לא היה תהליך כזה, היה תהליך אחר. לא, בסדר, אבל חבל על הזמן, רד, אתם לפעמים לעצור בזמן, סליחה. לא, אבל הנקודה מבחינתנו זה שצריך להעביר מסר, אמרנו את זה מההתחלת התהליך, זה אולי לא נוח לשמוע את זה, צריך לשלוח מסר ברור ליבואנים, כי מה שקורה, כל יבואן עובד מול המון ספקים על המון מוצרים, והם לא יכולים לשקר אותם כל פעם, תנו לי הצהרה כזאת ועכשיו תנו לי הצהרה אחרת. זה יופי אם אתם עכשיו יותר גמישים, ואם אתם מאפשרים גם שלא יהיה רשום המספר של הרגולציה, אבל תרשמו את זה בצורה מסודרת לכולם, לא כולם איתנו גם בהדרכה, שכולם ידעו, והבעיות האלה יחסרו בהמשך. בסדר, אנחנו תשלחו את השאלה ונחשוב וניתן לכם תשובה. תודה רבה. טוב, אז נעביר לכם באמת הכל במורכז, אז אני מניח שכבר הזמן שלנו תם. אז זה המקום אותם להגיד לכולם תודה רבה לכם, צוות שירות המזון הארצי, על מפגש מצוין. נשמח להמשיך ולעשות זאת ביחד איתכם בשיתוף פעולה מאוד פורה. תודה לכל היבואנים ויצרנים ועוסקים במזון. אני אשלח הקלטה, המצגות, הכל תקבלו, אין לכם מה לדאוג, ושיהיה לכם המשך יום טוב.